הניסן GT-R הוא אחד מהרכבים הטובים ביותר שיש בארץ. הרכב הזה מאיץ ל-100 בפחות מ3 שניות. פשוט מפלצת. לכולם, כאן אלירן מסיקור רכבי ספורט ויוקרה בישראל, והיום אני מאוד שמח כי אני מסקר את הגודזילה, הניסן GT-R. אני רוצה בתחילה להודות ליניב מבאי יקר חיפה, שאפשר לי לבוא ולצלם את המכונית המדהימה הזאת. הניסן GT-R היא מכונית העל מבית ניסן שהוצגה לראשונה בשנת 2007, והיא מחליפתה של הסקייליין האגדית. היא מכונה גודזילה ולא סתם, היא מרסקת מכוניות היקרות ממנה פי כמה וכמה. לפנינו נמצא דגם הבלק אדישן שהוא עוד יותר נדיר בארצנו. מבחינה מכנית הבלק אדישן דומה לניסן GT-R הרגילה, אבל מכיל מספר שינויים, הן חיצוניים והן פנימיים. מבחינה חיצונית ניתן לראות את חישוקי המגנזיום השחורים בקוטר 20 אינץ' המרשימים ביותר, שלפי ניסן הם גם קלים יותר מהרגילים ואף מחוזקים. מאחור ניתן לראות את הספוילר המרהיב העשוי כולו מסיבי פחמן. מבפנים ניתן להבחין בכיסאות הריקארו המעולים ותפירה מיוחדת בגוונים אדום ושחור שמוסיפה לאווירה הספורטיבית. ה-GT-R מצוידת במנוע 3.8 ליטר שנבנה בעבודת יד ומפיק לא פחות מ-545 כוחות סוס ומומנט מעולה של 64 קגם. מה שהופך אותה לאחת המכוניות המהירות ביותר בישראל ובעולם בכלל, עם תאוצה ל-100 בפחות מ3 שניות, וזאת גם תודות לכך שהיא מגיעה עם הנעה לכל 4 הגלגלים, מה שמאפשר לה זינוק מושלם מהמקום. הניסן GT-R פשוט מלאה בתגים, ובכל מקום שאתם מסתכלים ניתן להיזכר שמדובר במכונה מיוחדת. אפשר להרגיש שהניסן GT-R קצת מיושנת, והגיע הזמן החל להחליף אותה בדגם חדש יותר, שיציג ביצועים מעולים לצד תא נוסעים עשיר יותר ועדכני. הכיסאות מאחור גם קטנים למדי ולא בדיוק שימושיים. יש רבים שטוענים כי העיצוב שלה לא עומד בקנה אחד עם רוח העיצוב העולמית של מכוניות העל, אבל אני חושב שהעיצוב שלה בהחלט מרשים ובעל נוכחות. כניסה אליה היא ללא מפתח, והידית מגיעה בעיצוב ייחודי המשתלבת בתוך הדלת, דבר שמוסיף לגיבור נקי יותר. מיד כשנכנסים לרכב ניתן להרגיש כי זהו רכב מיוחד. הניסן GT-R מסיבית למדי ומרגישה מאוד יציבה על הכביש. הנוסעים של הניסן ניתן לראות שילוב של סיבי פחמן, אבל חוץ מזה תא הנוסעים לא יקרתי למדי כמו רכבים יקרים הרבה יותר. אהבתי במיוחד את כפתור הסטארט סטופ שמדליק את הטיל הזה בלחיצת כפתור פשוטה. לאמיצים שבינינו יש 3 כפתורים שבלחיצה ארוכה מעבירים את הניסן למצב מרוץ, ללא כל עזרים, ואף מפעילים את בקרת הזינוק שמטיסה את ה-GT-R ל-100 אפילו מהר יותר. ה-GT-R מגיע עם מסך מגע חכם במיוחד שמציג את כל המידע שהנהג צריך ורוצה. מלבד ניווט GPS ורדיו, הוא מציג נתוני נסיעה ונתוני רכב כמו טמפרטורות שונות, מדד G, תאוצה ובלימה, עקומת מומנט, מהירות נסיעה, בוסט ועוד. וכל זה ניתן לכוונון לפי העדפותיו של הנהג. את ה-GT-R ניתן להשיג בישראל במחיר של החל מ-842,000 ש"ח.